שלום, הגעתי לסרט של גלעד. אז בוא נאמר כמה ברכות. אני אתחיל. אני מאחלת לך אושר, כושר, יושר, בריאות והצלחה. תגיד. אני מאחל לך שתעלה בשלב המצוות ובמדרגות אל השם. צחקו פוקר. בהצלחה במודיעין, אל תשכח מאיפה באת, בייניש בסוגריים. ולאן אתה הולך? עוד פעם בייניש. בכל מקרה, בהצלחה. כן, את... איזה ברכה את מביאה לגלעד? כן? חיים שלי! גלעד, בהצלחה. בואה לך. גלעד היקר, אני מאחלת לך המון בהצלחה, גיוס קל, תביא גאווה למשפחה. אתה עדיין יכול להתחרט וללכת ללהקת הרבנות הראשית, אבל גם מודיעין זה בסדר, ואני אשמח לראות אותך כל יום ולהכין לך את האוכל שאתה אוהב. להתראות. גיל חמוד, בהצלחה. אל תבייש את הפירמה של המשפחה. אתה יודע שמשפחת אשר זה ליגה לאומית, או אפילו ליגת העל, אז אל תעשה בושות. ביי. איתן. גלעד, בהצלחה בגיוס. במקום איך נפו להם 18 שנים. והנה הגיע הזמן להיכנס למדים. יו, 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 יו. גדים בצבע חכי ונעליים צבאיות. ככה תידרש 3 שנים להיות. בעצם זה 1.5 שנה. יו, יו, יו. פעם בשבועיים לשישית עד שבת לחזור. אמא אותך באהבה תחבק ואנחנו נעמוד בתור. הצבא תתגייס באופן טבעי. כנראה שזה יהיה לחיל קרבי. יו, יו, או, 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 יו, יו. איפה שלא תהיה תמיד תסתדר, כל מי שאיתך מיד יתחבר. יו, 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 יו. עכשיו ביחד. אז בהצלחה בגיוס, חייל טרי, ושתחזור הביתה שלם ובריא. חכה אותי, אני אגיד לך גלעד ברכה קצרה, אני עכשיו פה במשמרת של סטימצקי, כן, בקניון, אז אני אעשה את זה קצר, כי אנשים פה מסתכלים עליי קצת באופן מוזר. קיצור, גלעד שלך אחלה גיוס שבעולם, ותן בראש כמו שבכל מקום שהיית נתת, ושמור על קשר בעזרת השם, ויאללה, שיהיה המון בהצלחה. דרוריקה לבן אימת ואם צורכם כמו מבד נעים שמכם ולא יושבד שבו נוחו ביום שבת דרוש נבין ואולמין ועוד ישעשה עמי את הסורק בתוך גרמי ששבת בני עמי דרוך פורה בתוך בצרה וגם בבל אשר גברה נתוצרי באבבה. תקפצו, גלעד רוצה לישון, ושמיטאי בבוקר מעירים אותו. תעשו טובה לגלעד, תעשו טובה. טובה. דרכתי לו שמה. תעשו טובה לגלעד. טובה.
נשיקה, נשיקה. אפילו בהיותו צעיר רצה להיות חייל. רואים שהוא מתחיל להרגיש את עצמו. תל אביב לפני חצות, הרוח לא רוצה לנשור, ועל החוט לא מרפה אותי חונקת.